אני רוצה לדבר עם שניכם בעיקר על השאלה הזאת שטענה, שבעיקר מעלים אותה מתנגדי החיסונים, אומרים, שלנו, או איש דסק החוץ שלנו. תראה, זו שאלה, האמת להגיד, זו שאלה אפילו לא מהשאלות הקשות שמתנגדי החיסונים מעלים, לא שמעלים שאלות כל כך קשות, אבל שאלה הזאת אפילו קלה מביניהם. בוא נראה למשל את ארצות הברית, מפה של הניו יורק טיימס בסוף השבוע. המפה היא קצת מסובכת, אבל אפשר להבין באופן ברור. ככל שהאדום הוא כהה יותר, אחוזי התמותה גבוהים יותר. איפה אחוזי התמותה גבוהים יותר? במדינות הדרום, מדינות שאינן מחוסנות. לומר לך שזה לא משנה אם תאמר שהחיסונים, זאת אומרת, הגל דואך ממילא. הגל דואך ממילא, אבל הנה תסתכל על מדינה שבה... הוא דואך במקומות שבהם... הוא דואך במקומות שבהם יש חיסונים. איך זה באירופה? באירופה אותו דבר, אתה יכול להסתכל על למשל מדינות שעכשיו יש דעיכה מובהקת, זה למשל צרפת או ספרד, מדינות שנהנות מהפירות של מבצע החיסונים הראשוני, זאת אומרת של שתי אמנות, מן הסתם כשיעבור זמן הם יצטרכו לקבל את הבוסטר בדיוק כמונו, זאת אומרת אתה רואה את זה באופן, ראינו את זה בבריטניה, עכשיו אנחנו רואים את זה במדינות האלה, הדעיכה קשורה באופן ישיר לחיסונים, אי אפשר לומר שאין עוד דברים שמשפיעים בנוסף, אבל זה לא בשליטתנו, הטענה של מתנגדי החיסונים היא של החיסונים אלה איזשהו משפעה, וזה טענה ש היא מגוחכת במקרה הטוב. הפרופסור הנהן רוב דברים. כן, השוואה בינלאומית בעת הזו היא מאוד מאוד בעייתית. קודם כל, טוב שאנחנו מקבלים כאן נתונים ממה שקורה בעולם, אבל זה מותנה בהרבה מאוד דברים. זה תנונה בנושאים חברתיים ובמשמעת ובתרבות. בזמן קבלת המנה הראשונה והשנייה, נקציה וכדומה. ולכן, מה קרה לכל אחת מהמדינות? ושוב, יותר מאוחר, כנראה שהם עלולים להיות עם גל נוסף. וצריך לזכור עוד דבר. צריך גם לתת כאן את הפקטור של שיעורי ההתחסנות. כי יש מדינות ששיעורי ההתחסנות של החיסון הראשון והשני הרבה יותר גבוהים משלנו, אז ממילא שם הגל או שלא יופיע או שיופיע... אתה יכול לראות שהירידה שם היא דרמטית. פורטוגל היא אחת המדינות שהיו הכי אדומות באירופה בתקופה... בגלל האחוז ה... הם הגיעו כבר להתחסנות תדר. וזה דבר שהוא חיובי ביותר. ואנחנו גם כן צריכים להגיע לכאן, גם אצלנו, לשיעורי התחסנות הרבה יותר גבוהים. וכאן שוב צריך לקרוא לציבור הלא מחוסן להתחסן. כי אצלנו היום המגפה הזאת היא מגפה של הלא מחוסנים. נכון. אתה רואה את זה בכל... מה שקרה בגל הרביעי, ואני רוצה את התייחסותך לזה, ש... נפגעו גם ילדים. מה שלא כל כך ראינו בגדלים הקודמים, אולי זה בגלל שהדלטה יותר פוגע בילדים. כי הייתה הידבקות, והילדים לא מחוסנים, והילדים הלא מחוסנים, אז אתה רואה שיעורי הדבקה אצלהם הרבה יותר גבוהים, אתה רואה גם תחלואה של ילדים, והדלטה הוא הרבה יותר אלים, כן. והוא הרבה יותר קשה, ולצערי הוא גורם לתחלואה גם אצל ילדים, ולכן אנחנו נגיע בסופו של דבר, אני מקווה, אחרי אישור ה-FDA, גם לחיסון ילדים, כי צריך לזכור ששוב, הכל זה עניין סטטיסטי, בבחירה בין לחלות מהקורונה לילד לבין להתחסן, ויש פה ושם גם תופעות לוואי שהן לא קריטיות, אני הייתי בוחר בבחירה של החיסון. פרופסור, תודה רבה יוסף, תודה רבה, אתה עוד תשוב אלינו בהמשך בעניין אחר. עכשיו, פסק דין תקדימי קובע כי ילד שאיננו מחוסן, לא בקורונה, אלא בחיסוני הילדות, חצבת, אדמת, חזרת, פוליו, אבעבועות רוח וכאלה, לא יוכל להיכנס לגן אם יתר ההורים התנגדו לכניסתו לגן. מי שתמך בבית המשפט בעמדה הזו היא עמותת מחוסגן שמקדם.